צהריים טובים, בוקר טוב לחסן שמצטרף אלינו מניו יורק, ואנחנו אסירי תודה על השעה המוקדמת ומתנצלים על השעה המוקדמת של ההקדמה שעשינו לך. אנחנו במפגש היומי שלנו של עיניים על עזה, ואנחנו מניחים שכמונו גם הנוכחים כאן זקוקים לקצת מילים של עידוד ונחמה, וחשבנו שאין מתאים יותר מלעשות את זה מאשר חסן ג'בארין, שהוא מייסד עדאלה ומנכ"ל עדאלה, ואיש רב פעלים וזכויות שעל שמו חתומים הרבה פסקי דין מהפכניים שבג"ץ הנפיק, אבל חוץ מזה גם איש פצצת אופטימיות ואנרגיה שקשה להישאר אדישים אליה. אז בבקשה, אני נותן לחסן את הבמה, 8 דקות בבקשה, ואחר כך נפתח את הדיון לשאלות. בבקשה. שלום לכולם, בוקר טוב מניו יורק וצהריים טובים לחיפה. אני אתייחס ל-7 לאוקטובר ולמלחמה, והאם היא, על מה היא יכולה להשפיע על היחסים יהודים וערבים במדינת ישראל. במבט ראשון אפשר לבוא ולומר, היא תשפיע לרעה, אנחנו רואים שהמדינה בכיוון גזעני מאוד, וגם אנחנו יכולים לבוא ולומר שהפלסטינים לא ישכחו שחלק שהם עברו השמדה, מעולם לא, בזיכרון הקולקטיבי שלהם מעולם לא היה אירוע כזה, ולכן אם הם לא ישכחו והיהודים בכיוון גזעני יותר ימני, אז היחסים יהיו לכיוון הרע, ואין עתיד משותף במדינת ישראל ליחסים האלה, והמלחמה תמשיך באמצעים אחרים בין שני הצדדים. אני רוצה להציג גרסה אחרת וניתוח אחר. ברור שאנחנו באמצע המלחמה, וברור שאנחנו ברגע מכונן. המלחמה הזו לא סתם מבצע צבאי, אלא אירוע מכונן גדול, שהוא דומה ל-48 ול-67. כלומר, אם אנחנו רוצים לקרוא את הסכסוך תוך כדי מלחמות, אז אנחנו יכולים לשאול שאלה גדולה ולעשות קורס יפה על הסכסוך הזה, מה עשו 3 המלחמות, 48, 67 ו7 לאוקטובר, ואז אנחנו מקבלים את התמונה השלמה, כי רק 3 האירועים האלה הם מכוננים. אגב, יש אצל דרידה ניתוח שמדוע יש אירועים שאי אפשר לכנות אותם חוץ מהתאריך כמו 9/11, בגלל שאנחנו לא יכולים להמשיג אותם, אי אפשר, וכנראה 48, 67 ו7 לאוקטובר הם נופלים בקטגוריה הזו שאתה לא יכול לתאר אותם במילים. לכן אצל היהודים הישראלים, 7 לאוקטובר מבחינתם, ותיארו את זה נכונה, שלא היה להם בזיכרון הקולקטיבי אירוע כזה חוץ מהשואה. כלומר, לאחר השואה זה האירוע שנחרט בזיכרון. זה האירוע המחריד ביותר, לא מלחמת 48, לא מלחמת התשה, לא 67, לא 73, לא 82, לא המבצעים הצבאיים, לא הפיגועים הקטלניים שהיו, אלא 7 לאוקטובר. מבחינת הפלסטינים גם זה דומה. הפלסטינים חשבו שהנכבה היא האירוע הקטלני ביותר שחוו אותו מאז שיש להם זיכרון קולקטיבי בארץ זו, והמונח נכבה משמעותו הוא הטרגדיה של הזמנים, כלומר שאי אפשר להתחרות איתם, והנה הפלסטינים אומרים דבר אפילו יותר רדיקלי ממה שאומרים היהודים, אומרים מה שאנחנו חווים עכשיו הוא גרוע יותר מהנכבה. לא האירוע הזה הוא האירוע השני של הנכבה, וגם לא המשך של הנכבה. זה אירוע גרוע יותר. ואכן, כאילו גם אם בזיכרון שחוזר לפלסטינים, לפני אפילו
הצלבנים לא חוו אירוע השמדה כזה. עכשיו, מה שני האירועים, מה שתי התפיסות האלה יכולות לגרום? אמרתי בהתחלה שיש את הדבר הטריוויאלי שכולם מצפים, ניכור בין שני הצדדים והמשך המלחמה באמצעים אחרים. אני חושב שזה אחר. אני חושב אם אנחנו מבחינים בין 7 לאוקטובר 48, 67, 48 היה ניצחון, אירוע חגיגי, יום העצמאות, אירוע החגיגי ביותר בהיסטוריה של הציונות. במקביל, זו הטרגדיה הגדולה שחוו אותה הפלסטינים. 67 היה הניצחון הצבאי הבולט שאין דוגמתו במאה ה-20, מול התבוסה הגדולה שאין דוגמתה במאה ה-20, תבוסת כל מדינות ערב. 7 לאוקטובר אי אפשר להמשיג אותו בניצחון והפסד, אי אפשר להמשיג אותו כאירוע חגיגי ונכבה, הוא שונה לגמרי משניהם, וגם אי אפשר להגיד שצד אחד מרגיש ניצחון, ידיע על העליונה, וטוב שקרה 7 לאוקטובר, כמו שטוב שקרה 48, הקמנו מדינה, טוב שקרה מלחמת ששת הימים, כי היה לנו ניצחון. אף אחד, הישראלים לא אומרים את זה, והפלסטינים גם ברור שלא אומרים את זה. אין, למרות שהפלסטינים כאירוע, אם נכנה אותו אירוע של תנועת התנגדות, גם אם הוא טרור, גם אם הוא אירוע טרוריסטי, הוא בסופו של דבר אירוע של תנועת התנגדות, הם לא רואים את זה כניצחון, וגם לא רוצים את זה כניצחון של תנועת התנגדות, אבל גם לא רואים את עצמם במצב של תבוסה, וגם הישראלים לא רואים את עצמם במצב של תבוסה. אנחנו רגילים על המלחמות או ניצחון או תבוסה. אנחנו כאן במשהו אחר לגמרי. אנחנו במצב ששני הצדדים מרגישים, כפי שהם מתארים את האירועים האלה, כאירועים קשים שאף אחד מהם, זה אנחנו יכולים להסכים, אף אחד מהם לא רוצה לחוות את החוויה הזו כחוויה חוזרת. שהם לא רוצים שחזור לחוויה הזו. הם רוצים להימנע, והם מסיקים מסקנה, הצד הישראלי מסיק מסקנה שיש אצל הצד האחר הפלסטיני כלים ואפשרות לעשות לנו אירועים מאוד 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 קשים. מאוד קשים. הנה זה העם הזה שהוא unarmed, לא חמוש, הוא יכול לפגוע בנו פגיעה קטלנית. הפלסטינים גם יודעים היום שהישראלים יכולים, המדינת ישראל יכולה אפילו להשמיד אותה. אבל שני הצדדים יודעים שלמרות שהיה ניסיון מאוד מאוד קשה נגדם, לכל צד, המסקנה הגדולה, כל צד יש לו את האפשרות להכאיב קשות לצד השני, אך הוא לא יכול להשמיד אותו טוטלית. הפלסטינים עדיין חיים, והישראלים עדיין חיים. אז מה השאלה שיכולה לנבוע מ7 לאוקטובר? 48 העלתה שאלה אצל היהודים, הקמת מדינה יהודית. והלכו עם הכיוון מדינה יהודית כתוצאה מהניצחון, מדינה יהודית ללא זכות שיבה, מדינה יהודית עם עליונות יהודית, בזכויות קיבוציות, אנחנו ניתן לערבים חלק מהזכויות. זו מה שעה. אצל הערבים, אצל הפלסטינים, 48 העלתה סוגיית זכות השיבה. אנחנו רוצים לשוב. כל אחד יש לו את השאלה. ב-67 העלה סוגיית נחליות בארץ ישראל מול שתי מדינות. מה 7 לאוקטובר היה?
אני חושב השאלה הדומיננטית והיחידה שאני יכול לדמיין לעצמי היא כעת לא איך לנצח אחד את השני, לא איך להמשיך להרוג את אחד את השני, אלא איך לחיות ביחד. זו השאלה הרלוונטית מבחינה רציונלית שאני יכול להגיע אליה, ואני רואה איתותים לכך. אני רואה שהכיוון, למשל אצל האזרחים הערבים, הוא יותר איך אנחנו והיהודים יכולים לחזק את השותפות. אני רואה אצל היהודים, למרות הגזענות, למרות הבן גבירים, למרות סמוטריץ', למרות החקיקה הגזענית שנחקקה מאז 7 לאוקטובר, אבל אני רואה גל חזק אצל היהודים שהוא בעד שותפות. והרבה מהאירועים שאני ראיתי, שעולמות התמלאו מיהודים וערבים, כי הדבר הזה נתן להם התקווה. אגב, וגם זה הדבר היחיד שנותן תקווה לשני הצדדים. אחרי הטראומות האלה שהם עברו, או הטראומה הזו, לא היחידה, הטראומה של 7 לאוקטובר שעברו, אם הם זקוקים לתקווה, אז הדבר הזה, השאלה הזו, היא יכולה לתת תקווה. יש מישור אחר שאני לא אתייחס אליו, כי אין לנו... סליחה, חסן, אולי נסיים ונפתח את זה לשאלות, כי נדמה לי שכבר אמרת לא מעט דברים שמזמינים התייחסות. 100%. אז הנה, אני כבר רואה שיש פה שאלה שאני יכול להציג בפניך. כן, לגבי מאזן האימה, זה מין גישה הובסיאנית כזאת, כן, לוויתן. כותבת רעות, אני לא בטוחה שהוא משכנע את הקיצונים הלא רציונליים, כלומר, בעיקר המשיחיים הדתיים. אני אנסח את השאלה קצת אחרת. באופן אישי אני מכיר זרם מסוים בתוך הציבור הישראלי שכן שמח וחוגג את 7 באוקטובר ומתייחס אליו כאיזה מין ימי אחרית הימים וימי גאולה. האם אין זרם מקביל כזה בחברה הפלסטינית? אם תוכל להתייחס לזה. וכן, ואיך באופן כללי אתה מתייחס לעובדה כי אתה דיברת, גם זה גם הגישה האובסיאנית, הרציונל מחייב, היות שכל צד יכול להזיק לאחר, אתה אומר לא יכול להשמיד, אבל הובס היה אומר גם יכול להשמיד. האם לא צריך כן למצוא איזושהי דרך להידבר? אבל זאת גישה רציונלית, והיא כיום לא הגישה המובילה, ודאי לא את מדיניותה של ממשלת ישראל. סליחה, כן. הובס, התפיסה של הובס היא התפיסה שהביאה למסקנה שמלחמת הכל בכל מאזן האימה מביא לשלום. הובס הוא אבי האזרחות המשותפת. מדוע? כי בלי אזרחות משותפת אנחנו נמשיך להרוג אחד את השני. זה בדיוק מה שרציתי להגיד. כלומר, הובס היה מגיע למסקנה אחרת. הובס היה מגיע למסקנה, הנה, יש לכם שתי אופציות, או להמשיך מלחמת הכל בכל, גזענות אצל היהודים, סמוטריצ'ים אצל היהודים, בן גבירים אצל היהודים, ישתלטו, יקבלו מנדטים רבים, ואצל הערבים, הכיוון של חמאס, הכיוון של ג'יהאד אסלאמי, ואולי סלפים חדשים יתעוררו, וימשיכו במלחמה. הובס אומר לנו, בגלל שאנחנו תופסים את זה ומודעים לכך, אז לכן אנחנו מגיעים להסכם בינינו, וההסכם הוא בין האזרחים. עכשיו, לכן מאזן האימה, המושג הזה, מאזן אימה, הוא יכול להרתיע שני הצדדים וכל אחד יישב על גבולו, הוא יכול להיות מתאים יותר לבין מצרים וישראל, ירדן, ישראל, לבנון, ישראל וכו'. אבל מה עם אזרחים? אזרחים אין ביניהם מאזני אימה. או שאנחנו מגיעים למסקנה שיש לנו את הנוסחה של הגל, עבד ומאסטר ואדון, או נוסחה של אזרחות משותפת. לכן אני רואה דווקא בגלל התפיסה ההובסיאנית, אנחנו יכולים להגיע למסקנה הזו. האיתותים הם רבים שמעידים. אני הזכרתי חלק מהם. אני רואה היום, למשל בהפגנות נגד ההרעבה, של עומדים ביחד, הם יוצאים באלפים,
אלפים של צעירים יהודים וערבים. אברום בורג מספר סיפור, ואני אספר את זה למרות שלא קיבלתי היתר ממנו, אבל אני אספר את הסיפור כי הוא ישמח שידע שהעליתי את זה בפני הקבוצה הזו. הוא אומר, אני כשהייתי נפגש עם ראאד סלאח, מעולם הוא לא הסתכל לכיוון שלי. אני לא קיים מבחינתו. מעולם לא אמר לי שלום. הוא אומר, לאחרונה נפגשו, ושייח ראאד סלאח בא אליו ולחץ. עכשיו זה הכיוון שאני רואה שאנשים רואים שהגישה שנקט בה סנוואר ודף, היא הייתה תמיד בדמיון הפלסטיני כדמיון. פלסטיני היה מדמיין, אנחנו הרוב, אנחנו הדמוגרפיה הגדולה, אנחנו הים הערבי. אם אנחנו נפתח מלחמה, ירדן תצטרף, לבנון תצטרף, סוריה תצטרף, איראן תצטרף, הגדה המערבית, הערבים בישראל, ישראל תושמד. זה בדיוק מה שהנאום של מוחמד דף שהיה ב7 לאוקטובר. מוחמד דף וסנואר ראו שאנחנו נתחיל במתקפה, אנחנו נחטוף, נהרוג, תתחיל המלחמה, הגדה המערבית תצטרף, הערבים בישראל יצטרפו, לבנון תצטרף, חזבאללה, איראן תצטרף, לא תהיה ברירה אלא לירדן כי יש בה רוב פלסטיני, או להצטרף או תהיה מהפכה, ויהיו הפגנות רבות במצרים, ואז תצטרף ישראל תושבי. זה בדיוק, זה מה שהחלום, הפנטזיה שלהם. הם אמרו את זה שנה לפני כן, בכנס בעזה. עכשיו אנחנו היום רואים שיש ביקורת קטלנית נגד התפיסה הזו, בצד הפלסטיני. אנחנו רואים שיש ביקורת נגד חמאס, חזקה מאוד, וגם אפילו תפיסה שאומרת שההתנגדות, המאבק המזוין או התנגדות על מוקאומה, מעולם לא נועדה כדי לפתוח מלחמה. מוקאומה היא להכות בצד האחר כדי כל הזמן להשאיר את הכס על האש, להשאיר את הכס חי. אבל מוקאומה מעולם היא לא לפתוח מלחמה, כי אם לפתוח מלחמה זו לא מוקאומה, כי אתה אומר כנראה שיש לך את הכוח להביס את הצד השני, ואז אתה לא תחת כיבוש. סליחה חסן, פשוט הצטברו כאן כמה שאלות טובות, יאללה, אוקיי, והיות שזמננו קצר, אז אתה שוטר אני אשאל מצוין אותם. ואני עונה, אני עונה לכל הדרישות שלך. כן. אז יש שאלה של גל לוי, שמתייחסת לטענה של אסד גאנם, כן, שהפלסטינים בעצם מצאו את עצמם במבוי סתום, הפתרון המדיני מת, ואחרי ה7 באוקטובר גם הפתרון של המאבק המזוין מת. לאן זה מוליך אותם, כן? ומה דעתך על הטענה הזו? ואולי אני אשלב עוד שאלה שמתייחסת לציבור הישראלי, בשיר קרקבי. מאז ה7/10 יותר ויותר בציבור הישראלי יהודי הפסיקו להאמין בשל מסע עיצוב, כן, והבניית התודעה שמתודלק על ידי הממשלה, אנשים הפסיקו להאמין ששני העמים יכולים לחיות באותה ארץ. מה דעתך, כן, איך להתמודד עם המגמות האלה? קודם כל מה שסעד גאנם אומר לא מתנגש על מה שאני אומר, הוא אומר שהפלסטינים הפסיקו להאמין במאבק מזוין. אני חושב זה קצת מוגזם לבוא ולהגיד הפסיקו להאמין במאבק מזוין, הם חייבים להמשיך להאמין במאבק מזוין כל עוד שהם תחת כיבוש, אבל אני חושב שהוא מתכוון, ואני מסכים איתו, שיש ביקורת קטלנית נגד תפיסת המאבק המזוין של חמאס. זה נכון, וזה מחזק מה שאני אומר מהצד הפלסטיני. יש ייאוש בגלל שכולנו חיים את הרגע, ברור שיש ייאוש. מי שמסתכל על התמונות של עזה, מה יישאר בתקווה, יתחיל לשיר, ברור. יש ייאוש ויש גם תחושה ייאוש מהקהילה הבינלאומית, אם מדינה יכולה לעשות הולוקוסט לצד השני מבלי שאף אחד יעשה דבר. לגבי היהודים אמרת עידו
אצל היהודים גם הם בתחושה שאין עתיד ברור שכולם אנחנו חיים את הרגע, אנחנו חיים את הרגע הזה, וכאשר אתה חי איתו, זה שונה מאשר הרגע אחרי סיומו. הרגע אחרי סיומו הוא הרגע שכולנו מהרהרים ומסתכלים ורואים מה קרה. אני חושב גם אצל היהודים, היהודים הם לא, בוא ניקח דוגמה של גרמניה. בגרמניה אפילו אחרי סיום המלחמה, הרבה האמינו שהנאצים הוא דבר לא, הוא דבר נכון, אך הלך בכיוון הרע. ואת התחילו לקבל שמה שעשו הוא אירוע שלא יעשה, ועברו תקופה בינם לבין עצמם. אני חושב שהדבר הזה נראה אותו אצל חלק גדול מהיהודים שיראו מה המדינה שלהם עשתה. עכשיו דווקא אצל היהודים, למרות שכולם מיואשים מהיהודים, בעולם כולו מיואש מהיהודים הישראלים, מבחינת העולם אסור לדבר עם יהודי ישראלי, יהודי ישראלי זה שווה דבר רע, כי הסקרים 90% מהם היו בעד ההשמדה, והערבים אותו דבר, הערבים בעולם הערבי. אני דווקא רואה את זה קצת אחרת, שימו לב מה קורה אצל היהודים. היהודים המלחמה הראשונה בהיסטוריה שלהם, שהיא מלחמה קשה מאוד, חצי מהעם יוצא נגד הממשלה שמנהלת את המלחמה. כלומר, זרעים של ביקורת ברגעים קשים הם קיימים, וצריך לראות את הדבר היפה הזה. נכון, היהודים כולם מסכימים, כולכם רעים, כולכם פשיסטים, כולכם תמך, אבל חברים, חצי מהעם יוצא, ואנחנו לא רואים מקרה בהיסטוריה של ישראל שמדינה מיליטריסטית שבמלחמה ונהרגים חיילים, במקום להתלכד כולם סביב ההרג, סביב הצבא וכו', חצי מהעם נגד הממשלה, ואפילו אנחנו בימים האחרונים שומעים קולות מהצבא נגד מי שמנהל אותו. אז גם זה צריך לתת עדות. אני חושב, היינו יכולים להמשיך להקשיב לך עוד הרבה זמן, כי אתה באמת מזריק הרבה עידוד ואופטימיות. אני אופטימי בלתי נלאה, צריך לשים את הדברים שאני אמרתי במרכאות, אני אופטימי בלתי נלאה, כי אני עורך דין של תחום זכויות אדם, אתה בתור עורך דין של זכויות אדם, אתה לא אופטימי, אתה צריך לעזוב את התפקיד שלך. כן, אין ברירה אלא לסיים, ובכל זאת אני רק אגיד במילה, יש כאן כמה שאלות טובות ששאלה אילת מעוז, שנוגעות דווקא גם לצעירים הערבים, והיא אומרת, כנראה גם מהיכרות קרובה ומפגש, שהיא לא רואה התגייסות ויציאה לרחוב, היא רואה בעיקר ייאוש, חשש, דיבור על הגירה. האם יש לך תחושות אחרות בעניין הזה, או ש... ובזה נסיים ממש חצי דקה. לא, אני לא אומר שכולם עכשיו בתקווה וכו', ברור בתוך כל עם יש את הדברים האלה, גם אלה שאומרים אני רוצה להגר, הם רואים אני רוצה להגר כי אין פתרון ואין אפשרות לחיות ביחד, אבל זה לא אומר שאלה שאומרים אנחנו רוצים להגר ולעזוב את הארץ, הם לא מאמינים שהדרך אחת והיחידה היא הדרך המשותפת. כלומר, ברור, אנחנו, שני העמים, מה שעברו, הם מעולם לא עברו. הפלסטינים מבחינתם מאז, יש להם זיכרון קולקטיבי בארץ זו, הם לא עברו מה שעברו עכשיו. טוב, אנחנו נסיים, חרגנו מזמננו, אז המון תודה, באמת דברים, פרספקטיבה מעניינת, ואני מקווה שמשכנעת בעיני רובנו, אז הלוואי שאתה צודק, הלוואי שאתה צודק. תודה, ואנחנו ניפגש מחר. סליחה, שוב לא הסתכלתי מי מדבר מחר. לא, התשובה שלי, תדמיין שאני לא צודק. אז אנחנו נמשיך את הכל בחור. להתראות. אוקיי, תודה לכם. תודה. תודה.